אני מתכבדת להזמין לבמה את הזוכים ביקיר ענף הבננות 2019, איתן אולשר, דגניה בית. איתן נולד בשנת 1947 בדגניה בית, בנו הבכור של הבננצ'יק האגדי פנחס אולשר ז"ל. מיד עם שחרורו מהצבא, איתן מתחיל את עבודתו בבננות. ישר אחרי הצבא, היה תורנות כזאת, היום ברפת, עושים שנתיים ברפת, אחרי זה שנה בבננות. איתן תמיד היה הראשון להגיע בבוקר לעבודה. בכל מזג אוויר, בחורף, בקיץ, בגשם ובחמסין, היה איתן מוביל את הפרי. הוא היה העמוד המרכזי, וכולם הייתה קרוסלה. מי לא מכיר את איתן שדוהר על כבישי העמק עם עגלה 2 ובזמנים פחות היסטריים, אפילו 3 עגלות שמחוברות לטרקטור. איתן גם חינך דור של טרקטוריסטים צעירים שלמדו ממנו את התורה בצייתנות ובהערצה. איתן זה מוסד, אתה מבין? זה בן אדם שתמיד הוא שם. לא, תמיד בעבודה. תמיד על טרקטור, תמיד עם שתי עגלות מאחורה. פרי, שכותפים פרי, איתן הוא המאסטר, הוא רץ הלוך חזור, הלוך חזור. בין לבין עבד בשטח, בעיקר בטיפול בפרי לפני שיווק והובלה. לפעמים היה מתעצבן, היה עושה את התנועה הזאת עם היד, תנועה מפורסמת של איתן, מוריד ככה את היד, אבל בסוף עושה את הבקשה או את הדרישה או את המשימה. בנוסף, לאיתן יש אחריות גדולה כלפי העובדים הזרים, והוא דואג לכל מחסורם. איתן, מבינים אותו כבר, התאילנדים כבר עובדים איתו מספיק שנים, זה כבר עובר בשרשור אצל התאילנדים, כי הם פה לזמן מוגבל. אבל מבינים מה הוא רוצה, מבינים מה הדרישות שלו, מה הוא מגיע אליהם, הוא רוצה את הבננה שלה. הוא מסובב רגע את הגב ומדביקים לו איזה מדבקה ככה של גן יבט. זה חלק מההוואי שלהם, זה חלק מההוואי שלו. אומרים על איתן שהוא שחקן נשמה ענק, ושבלעדיו הענף לא יהיה כבר אותו הדבר. יפה מאוד. מאוד מבוקש שהפרי של דגן יבט. אני הגעתי לדגניה לפני 14 וחצי שנים, כבר הרבה זמן. הכרתי פה את איתן, איך שהגעתי. חנן בזמנו אמר לי, יש בחור מבוגר, תמיד כועס, תמיד זה, אבל הוא נשמה. וכך היה. איתן, בכמה חודשים האחרונים שהוא כבר לא עובד איתנו, אני רואה את החוסר שלו. רובי, אתה לא מתכונן את כל זה לאחר שם. לא. משפט שתיים. אכן, תרומתו של איתן לענף ראויה להערכה רבה ולאות יקיר הענף. בלי איתן זה לא... זה לא עבד. לא עבד. If you wanna drive or climb inside or if you wanna take me for a ride No, you can. I'm your man. Are the moons too bright? The chains too tight? The beast won't go to sleep. I've been running through these promises to you that I made.